אני רוצה לדבר היום על עיסוי פרינאום. הדבר הראשון שחשוב להגיד זה שאנחנו המון פעמים רואים סרטונים והסברים על איך לעשות עיסוי פרינאום, אבל אני מאמינה שאישה צריכה להרגיש את זה על הגוף שלה. ממש להרגיש, כי ללמוד את זה מסרטון או מהסבר זה קצת כמו ללמוד שחייה בהתכתבות. אז חשוב שכל אישה תקבל הדרכה על הגוף שלה, שתרגיש איך זה צריך להיעשות, וככה היא או בן הזוג שלה יוכלו לעשות את העיסוי בצורה נכונה ויעילה. אבל אני רוצה רגע לדבר על הטעויות שעושים בהיבט של עיסוי פרינאום, גם כשמסבירים ולפעמים גם כשמדגימים. אז הדבר הראשון זה עניין המטרה. המטרה של העיסוי פרינאום זה לא להעריך ולא להגמיש ולא לרכך את הרקמות ואת השרירים של רצפת האגן. יש אפילו מחקרים שאומרים שהעיסוי פרינאום לא עושה את זה, הוא לא מחליש את רצפת האגן, הוא לא מרכך אותה, הוא לא מעריך אותה, וטוב שכך, כי זה יכול לגרום לבעיות אחרות, כמו דליפת שתן או בעיות אחרות. אז מה בעצם כן המטרה? המטרה זה ללמד גם אותנו בצורה קוגניטיבית וגם את השריר שלנו איך ניתן לעשות מתיחה מאוד חזקה ומשמעותית מבלי שתהיה תגובת נגד של קיבוץ. כי בזמן הלידה, כשהתינוק עוברת או התינוקת עוברת בתעלת הלידה, יש מתיחה מאוד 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 חזקה של השרירים, והם צריכים ללמוד איך לא להתנגד למתיחה הזאת ולאפשר לתינוק או לתינוקת לעבור בקלות. אז המטרה זה למתוח ולהרגיש את התחושה הזאת, שהאישה תרגיש את התחושה, שהשריר ירגיש את התחושה, ושניהם ילמדו איך לא להתנגד לזה, איך להתמסר למתיחה הזאת מבלי להתכווץ. אז זאת המטרה. הרבה פעמים כשמראים לאישה איך לעשות עיסוי עצמי, מראים לה לעשות את זה עם האצבע הזו. וזה מאוד לא נכון. אי אפשר להגיע בצורה טובה עם האצבע הזו לנרתיק לבד. אז העיסוי צריך להיעשות עם האגודל, ואז אפשר להכניס ולעשות את העיסוי מהכיוון הנכון. אני באופן אישי, גם את בני הזוג, מלמדת לעשות את העיסוי עם האגודל. יש יותר אפשרות להשתמש במשקל הגוף כדי להשיג מתיחה. זה תופס שטח פנים יותר גדול ונותן תחושה יותר טובה בזמן ביצוע העיסוי. אז עיסוי פרינאום עושים עם האגודל. הדבר השלישי זה הנושא של שימוש בשמן. אם אמרנו שבעצם המטרה היא למתוח ולהסתגל לתחושה של המתיחה גם כלפי מטה וגם לצדדים, אז אם אני אשים יותר מדי שמן, האצבע שלי תחליק, ובעצם לא תהיה מתיחה טובה. ולכן צריך להשתמש באיזשהו סיכוך כדי שלא להכאיב, וכדי שלא יהיה תחושה של דביקות ויובש. אבל א', אפשר לעשות את זה גם עם ג'ל על בסיס מים, זה מה שאני עושה בקליניקה. ואם משתמשים בשמן, אז להשתמש בכמות יחסית קטנה, רק כזאת שתעשה טיפה לחות ויותר נוחות באזור, ולא כזאת שתגרום לאצבע של מי שעושה את העיסוי להחליק. והדבר האחרון זה בנושא התוצאות. צריך להיזהר במה שמבטיחים כשמלמדים עיסוי פרינאום. אז המחקרים אומרים שעיסוי פרינאום מפחית נזקים לרצפת האגן בדרגות נמוכות. זאת אומרת, קרעים בדרגות לא גבוהות. הוא לא מפחית ולא מונע קרעים בדרגות גבוהות, וזה צריך לדעת. אחד הדברים המאוד חשובים כשמדברים על עיסוי פרינאום, זה שמלבד הפחתה של נזקים וקרעים, זה מפחית כאבים בפרינאום אחרי הלידה. וזה נכון ללידות ראשונות, אבל באופן די מפתיע, מבחינתי לפחות, המחקרים אומרים שעיסוי פרינאום מפחית כאבים פרינאליים בלידות חוזרות, בלידה שנייה, בלידה שלישית. ולכן חשוב ללמוד ולעשות עיסוי פרינאום גם אם זה לא הריון ראשון, גם אם זה הריון שני או שלישי, כדי שיהיו פחות כאבים אחרי הלידה. ומי שזאת לא לידה ראשונה שלה, צריכה לחזור הביתה ולטפל בבית ובילד שכבר שם. ולכן מאוד חשוב ללמד נשים לעשות עיסוי פרינאום טוב גם בלידות חוזרות. אז אני מעודדת כל אישה בהיריון לפנות וללמוד לעשות עיסוי פרינאום טוב ונכון ויעיל.